вот как идет проверка. Пишется специально свитер и текст, что там написано имя Всевышнего. Это суд. מהשחיטה התקשרו. אוקיי, בסדר. כבר נסיים ואני כבר אגיע. Хорошо, что мы уже на завершение. Я поеду тогда за мясом. Мы ждем баранину ждем. Спасибо большое. Как вы успеваете везде? Ну, даст Бог, чтобы у нас получилось. Чтобы много мяса было без этого шерсти. תענוג, לא להאמין, לא להאמין. זה דור חדש. בעבר היה צריך לחפש גמרא, ללכת, למצוא איזשהו מקום. יש לך הכל פה. ללכת לחוב הדרך, בשור ברחוב קומחו, זה קטן. באמצע העבודה, באמצע השחיטה, במקום שאתה לא יכול להחזיק ספר, הכל רטוב. אתה יוצא החוצה לשתי דקות, תופס את הטלפון, ואתה כבר מסודר. יש לך את הגמרא, את הדף היומי, את מה שאתה רוצה ללמוד, מסכת סייטר או משהו אחר. כל מה שאתה רוצה, אבל בצורה כזאת היא ברורה. זה בשבילי באופן אישי, זה מביא לי את המילים שאני יכול למסור לעם הפשוט. המושגים הכי בסיסיים שצריך להגיד לכל אחד שמתקרב, אני יכול לשלוף את זה, לא צריך להכין אפילו. אתה מגיע מוכן, אתה יכול ללמוד, תענוג פשוט ללמוד. מי שמצטרף הוא פשוט מרוויח ובגדול. שהשם ייתן שאנחנו נצליח לעשות נחת הרבי כפשוטוי בכל העניינים, גם במבצועים, גם בשליחס, ועוד יותר בלימוד התורה.